שלום, אני בית. מה אכל עגלון? עלה. עגלון אכל עלה. מה זה? עלה זית. עלה זית. למלחמה! חרב עץ? אין לי. קשת? אין לי חנית. אין לי מגן. אין לי כלי מלחמה. הנער היכה את אחיו. האיש היכה את אחיו באבן. האיש היכה את הנער במטה. אברהם היכה את האבן במטה. איש היכה אנשים. היכו. אברהם נפל. האישה נפלה בשדה. האישה נפלה בשדה. מים נפלו על העלה. עלה ויעל. היכה ויח. ויח. ויח איש אחד. ויקו אנשים. ויח איש, ויקו אנשים. נסע ויסע. נפל ויפול. ויפול. ויח אחד מן הרועים את הרועה. ותיפול. ויבוא משה. ויח שני רועים.
ויפלו. ויח משה עוד שני רועים. ויפלו גם הם. ויקו פלישתים את ישראל. ויקחו את ארון יהוה. וישימו אותו בבית דגון, אלוהיהם. ויפול דגון לפניו לפני ארון יהוה. דגון נפל. למה נפל דגון לפני ארון יהוה? כי גדול יהוה מדגון. חזק יהוה מאלוהי פלישתים. על כן, נפל דגון לפני ארון יהוה. איה, איה. מאין? מאין? אנא, אנא. הסוס בא מן השדה אל הבית. מאין בא הסוס? מן השדה. מן השדה. מאין? מן השדה. אנא בא הסוס? אל הבית, אל הבית. אנא, אל הבית. האיש בא אל הבית, או האיש בא הביתה. הביתה. האיש עלה אל העיר. או האיש עלה העירה. העירה. האיש עלה אל הגג. או האיש עלה הגגה. הגגה. הנערה נפלה. ארצה. הנערה נפלה ארצה. יעקב נפל על פניו. ארצה. יעקב נפל על פניו ארצה. אל ההר. ההר, אל ירושלים.
Yerushalayim. El Mitzrayim. Mitzrayim. Anna ba'a malkat Sheva? Yerushalayim. Yerushalayim. Anna ba ha'ish? Ha'ohela. Ha'ohela. Anna ba'a hayalda? Habaita. Habaita. Anna halach ha'ish? Hamidbara. Hamidbara. El Beit Yosef. Beita Yosef. El Eretz Kanaan. Artsa Kanaan. Vayomer Yahweh el Moshe b'Midyan. Lech shuv Mitzrayim. Vayikach Moshe et ishto v'et banav. Vayashov arza Mitzrayim. Vayikach Moshe et mate ha'Elohim. Biyado. Ma amar Yahweh el Moshe? Lech shuv Mitzrayim. Anna shav Moshe? Arza Mitzrayim. Arza Mitzrayim. El Eretz Mitzrayim. Me'ain shav Moshe Mitzrayima. Mimidyan. Mimidyan. Ma lakach Moshe? Moshe lakach et ishto ve'et banav ve'et mate ha'Elohim. Mate ha'Elohim. Shalom!